שלום. ערב טוב. ערב טוב, מה נעשה פה, טיילור? כרגיל, הגזמת. מה נשמע? נעים מאוד. מאוד. אתה מוזמן לשבת איתנו. איתנו, בוא נראה מכאן. איתנו. בתור האנשים שמכירים את בן הכי טוב, משפחה, מצוד, זה אותו בן אדם? אני חושבת שבן הוא בין האנשים היחידים בבית שבאמת בלי מסכות ובאמת הולך בדרך שלו הכי אמיתית, הכי כנה. ובאמת מישהו עם הערכים שהוא הגיע איתם מהבית, יש לו את הערכים הכי מדהימים בעולם, שלכל האחים כאן יש אותם, וזהו, ואני הכי גאה בו בעולם. לא היה איזה משהו שגילית רגש שלא ידעת עליו? אני חייבת להגיד שגיליתי שבן סופר בחיית. כאילו, ידעתי שהוא רגיש, לא ידעתי עד כמה. מוזר לראות אותו פתאום דרך מצלמה, דרך מהצד. רואים אותו מצלמות באינסטגרם, בלי הפסקה. זה שונה, פה זה 24/7, זה כבר לא הוולוגים. הוא כריזמט מאוד, שזה מה שאומנם תמיד ידענו, וניתן לראות את זה באינסטגרם, ובוולוגים, ובראיונות שלו. לא ממש רציתי שהוא ייכנס. למה? אני אמרתי מה יגידו, איך הוא יצא, ודווקא אחרי שהוא נכנס וראיתי פרק, רק רציתי שיגידו לי כאן, כי אני ממש גאה בו. ספרו לו ככה משהו שאנחנו לא יודעים עליו, שיפתיע אותנו. הקריב. לא גילו את זה עד הסוף. בן אחד האנשים הכי מצחקים עלי אדמות, ובאמת עם הומור גבוה, והוא הכי מצחק שיש. אני חושבת שעוד לא גילו את כל ההומור שלו בפנים. טוב, בואו נעבור לדבר החשוב באמת. שבת, הגמר הגדול. נכון. מתרגשים מאוד. מאוד מאוד. בואו נתחיל עם מה אתם מתכננים. אני בתוך כל השבוע הזה קיימתי ומקיימת מפגשים עם כל הילדים ברחבי הארץ, ופוגש את הקהל שלי מקרוב אחרי תקופה ארוכה של חודש וחצי, בגלל שבן בתוך האח הגדול, אז לא הופענו, לא התראינו עם הקהל שלנו, ושכל הכנס צורח בין זיני לגמר, אף אחד לא נשאר שנה מזה, וכולם מצביעים ביחד. כמובן הדפסנו גם מדבקות, אז אני מחלקת אותם במפגשים ועל המכוניות של כל המשפחות. כולם משכונה כאילו מכירים את כולם, מצביעים בלי קשר אפילו, בלי שאני צריך להגיד. אנשים שבחיים לא הכרתי, אני שומע אותם ברחוב, דברים, כי הרי מדברים על האח הגדול, זה נושא שיחה מאוד חזק עכשיו, דברים על בן זיני שהוא ילד עם ערכים, בא מבית טוב. אומרים משפטים שבאמת אני, כיף לשמוע אותם. כיף לי לראות, ואני אומרת את זה בפה מלא, שבן שהוא דווקא כוכב רשת והגיע, והתחיל ברשת, הגיע לפריים טיים, וכולם רואים שהוא לא פחות איכותי או פחות טוב מכל אדם אחר שהתחיל בתיאטרון או בשיעור משחק או כל דבר כזה או אחר. טוב, אז ככה לסיום, משפט. סיום, מה אתם מאחלים לבן? אז אחרי שהטוב ינצח צהוב, תבואו לישון זה מכולכם. אוהבים אותך, בן. אוהב אותך, אח שלי.